הזוהר הקדוש דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת ויצא, עמודים סמך ד' סמך ה' סמך ו', אנחנו נמצאים בעמוד סמך ג'. מאמר חדש, שבעזרת השם נסיים אותו היום, מאמר שנקרא ארבעה קשרים. עוד קופים ג', תו, אמר רבי אלעזר, הדית מרלאה הולידת שית בנין ובת אחד, אחרי הוא ודאי, החל תרי בנין ודאי, בני שפחות ארבעה. תיקון הדילון, איך קיימי, אלינו ארבעה קשרים דיקון אחוריים, דכתיב, וכל אחוריהם ביתה. קופם ג' הסולם. אמר רבי אלעזר, הוסיף משהו, הוסיף עוד, מה שלמדנו שלאה הולידה שישה בנים ובת אחת, שם חגת נעים, חגת נעי הבנים, ומלכות דינה הבת. כן ובדי, ורחל הולידה שני בנים, שם שני צדיקים, עליון ותחתון. כן ובדי, אבל בני השפחות שהם ארבע. אני שואל, התיקון שלהם איפה הוא נמצא? מה, למה אתה שואל? הוא אומר ככה, בבני רחל ולאה כבר יש כל הספירות. אם יש כבר כל הספירות ברחל ולאה, אז מאיפה הם מגיעים? מה השורש שלהם, של בני השפחות? הוא משיב, אלה הם ארבעה קשרים. השפחות הם הקשר. הנקראים אחוריים שכתוב עליהם, וכל אחוריהם ביתה. מה המושג הזה של אחוריהם ביתה? אחוריהם ביתה זה אומר, אחוריהם זה רצון לקבל. זה ההשתוקקות שיש. הזיווג הזה שנקרא אחוריהם ביתה, זה אומר שאת כל החסרונות שמים בפנים, ורק גלגלת הביניים פונים לחוץ. גלגלת הביניים זה מקום ששם יש חסדים. ולא מגלים את החסרונות החוצה. אלא כל החסרונות הם בפנים ולא משתמשים בהם. זה מצב של קטנות, זיווג שנקרא גם אחור באחור, שזה מעין התחייבות, מעין ברית. הם יוצרים את הקשר. המציאות הזאת שאני מוכן לא להשתמש ברצונות שלי, לא להשתמש בהשתוקיות שלי, והולך רק כמו בקטנות, כאילו אני שלי בכלל לא קיים, זה נקרא אחוריהם ביתה. ואת המציאות הזאת של אחוריהם ביתה אומר, זה נתן הכוח של השפחות. הכוח של הבנים, או הכוח של ההבנה הזאת, שאני עבד להשם. אז למה זה לא גלוי? מה, אני לא צריך להיות עבד להשם? אומר, לא, זה רק אמצעי. עבד להשם זה רק אמצעי להיות בן של השם. הספירות מבטאות בנים להשם אלוקיכם. השפחות מבטאות את האמצעי להיות בנים. לכן גם, השרה אומרת לאברהם, שיקח את הגר, אולי יבנה ממנה. דהיינו מהשפחה, מהכוח, שאפשר ללכת כעבד, כשפחה, להשם יתברך. מתוך זה אפשר לבוא אחר כך לבנים. אבל בתנאי ששפחה לא תירש גבירתה. כמו שלמדנו אתמול, שאפשר לעבוד מבחינה חיצונית כדי להשיג את הדבר הפנימי. אחרי שמשיגים את הדבר הפנימי, צריך לבוא לדבר החיצוני עוד פעם, אבל כגבירה. אז מסכמים, שאל, בני השפחות, מה התיקון שלהם? אומר, קשר שנקרא אחוריהם ביתה. שאותו הסברנו כזיווג אחור ואחור. כוף במדלת. דעה בדרוע ימינה. תלת קשרי. אבל קשר אחד, באמצעית, זה יהיו רב, זה יהיו אחור. זה שתייך לבר. וכן אחד בדרוע שמאלה. וכן אחד בערך הימינה. וכן אחד בערך השמאל. ואחד איתה כאן כולה. שתקחו כולו, ביתה. לקיים הקרא דכתיב ובכל אחוריהם, ביתה. גוף ומדל. כי בזרוע ימין של חסד, יש שלושה קשרים. איפה הקשרים? בחיבור בין הפרקים. יש אחד, שתיים, שלוש. אז יש את הכתף, יש את המרפק, ויש את כף היד. שלושה קשרים.
שם הקיבורת, שזה הקיבורת, זה המקום העליון הקרוב לכתף. הזרוע, שזה מכף היד וכף היד. ומתחברים על ידי ג' קשרים. אבל יש קשר אחד באמצע שהוא גדול מכולם. והוא נבחן לאחור. להיותו בולט לחוץ מן הגוף. וכמו, יש קשר אחד אמצעי בשלושה קשרים שבזרוע השמאלי. וכמו, בשלושה קשרים שבערך הימני. וכן אחד, בשלושה קשרים שבערך השמאלי, עברנו לעמוד סמך דלת. ושעה שהכל מתוקן, נמצא כל אלו דלת הקשרים האחוריים, נכנסים בפנימיות הגוף לקיים הכתוב, וכל אחוריהם ביתה. ביתה פירושה לפנימיות. ולא מתגלים לחוץ. לא מסביר מה זה, אנחנו נראה בבור הדברים, יהיה הסבר יותר טוב לזה. תקוף באמת. כל שאר קישורים כולו איתך זן, במשר. והנה נפקים, לבר מדרון ולבר מיוחן, להתחזה בפני השפחות. דף על גב דיינו במניינה, לא חושבי כי בני רחל ולאה. ובגין ניקח, נפקי לבר. תקוף באמת הסולם. כל שאר קישורים, כל שאר הקשרים חוץ מן הדלת, כולם נראים במישור עם עברי הגוף. דיינו באותו קו. ואלו הדלת בולטים לחוץ מן הזרועות ולחוץ מן הירחיים, להראות על בני השפחות. כי אף על פי שהם במניין י"ב השבטים, השפחות, בני השפחות, מכל מקום, אינם חשובים כמו בני לאה ורחל. משום זה, הם הבולטים לחוץ מן הזרועות והירחיים. כי הם בולטים מחוץ לבית, מחוץ לפנימיות. אחורה, זה דבר חשוב. אבל זה פחות חשוב מהפנימיות. החיצוניות, להיות עבד זה חשוב, להיות עבד להשם. אבל זה פחות חשוב להיות בן להשם. יראה זה דבר חשוב, אבל פחות מאבא. תקוף מאבא. דבר אחר, אלה נינון ארבע, לכל שאר קישרי נטלי וגיניי. ולנת לילון, אמר רבי אבא, אחי ובדי, ועל דה כל המידה כחד. פירוש אחר, אלו, בני השפחות הם דלת קשרים, שכל שאר הקשרים נוסעים מכוחם. זה טוב. ואלו הדלת נוסעים אותם. אמר רבי אבא, כן ובדי. ועל כן כולם מתקנים כאחד. הוא אומר, מה הבחינות האלה? זה נכון שהם לחוץ. זה נכון שזה רק יראה. זה לא אהבה, זה לא המטרה. אומר, אבל זה מחזיק את האהבה. זה מחזיק את הפנימיות. אם אין את הנקודה החיצונית, אין את ההחזקה של הנקודה הפנימית. מבחינה מופשטת, או מבחינה השקפתית, ניתן לראות שאם בן אדם יש לו רק, נאמר שהיה לו רק תפיסה רוחנית, שמימית, בלי משהו מעשי, זה היה נעלם לו. הוא לא יכול להחזיק את הפנימיות בלי נקודה חיצונית שכל פעם מקשרת אותו לנקודה הפנימית. כל פעם כשהוא רוצה לאהוב את חברו, הוא צריך לפגוש אותו. הפגישה, אפילו פגישה של קצת, של מעט, מנקודה החיצונית שתחזיק את הנקודה הזאת, הוא חייב אותה. אין אהבה בלי עירה. רק מה היא נכנסת לפנימיות והיא לא חייבת להיות במודע מתמיד, אבל צריך ממנה. אי אפשר בלעדיה, כי אין מה שיחזיק את האהבה אם אין את העירה. אין מה שיחזיק את הפנימיות אם אין את החיצוניות. כל הבריאה היא חיצוניות. היא צריכה להחזיק
את תפיסת הבורא שמתפשט בעולם. ביור הדברים. כבר ידעת שמספר י' ב' תושעות הברכבה להמשיך הערת חוכמה. לכאורה, זה מצב של פירוד י' ב'. אבל הוא אומר שהפירוד הזה בא, פירוט, לא פירוד עם ד' עם ת', הפירוט בא כדי שאפשר יהיה להחזיק את החוכמה. ובירם הוא ירד ג' הקווים. בכל אחד מד' בחינות, חוכמה מינה, תפארת ומלכות. שם בזיר אנפין, חסד וגבורה לנצח ועוד. וד' פעמים ג' הם י' ב'. ספר לנו את זה כבר הרבה פעמים, את עניין י' ב'. למה לא ארבע פעמים ארבע? למה ארבע פעמים שלוש? א' כי זה ג' קווים. למה לא ד'? למה משולש ולא מרובה? כיוון שצמצום א', מה רוצה לצמצום א', נגזר ברדה ולא משתמשים. אחרי שרה ג' בחינות. ועל כן נבחן שיש ג' פרקים בכל אחד מהזרועות שהם חסד וגבורה, ובכל אחד מהירחיים שהם נצח ועוד. תודה. גם ידעת שג' קווים משורשם הם נמשכים מג' נקודות. מה זה נקודות? נקודות באות לנענעות את הכלים. כי נקודה מראה על השורש. והיא נותנת את הזוזה של המדרגה ממקומה. זאת אומרת, היא לא נותנת לדומם לעמוד במקומו שהאות היא דוממת, היא החיסרון. והנקודה היא הרוח שמניעה את אותו חיסרון. ולכן הנקודות מנענעות את הכלים. תודה רבה. אז הוא אומר, יש הרבה נקודות, אבל הוא מצביע לנו על שלוש נקודות שהן קשורות להשלמת כלים. חולם שרוג וחריק. נבחלים לג' זריעות. שהחולם עושה את עליית המלכות לבינה, דהיינו, היתה לנקבי עיניים. שהמדרגה נשארת בסוד מי די אלוקים. מי זה רק קטנות. דהיינו, מעל המסך. חולם נמצא מעל האותיות, מעל החיסרון. ואותיות אלה נופלות למדרגה שמתחתיה. והוא עושה שיוד נכנסה באור, המדרגה, ונעשה אוויר. רק צריך לשים לב, המושגים פה הם כללים, יש אוויר שהוא אוויר של גר, ויש אוויר שהוא של וק. פה מדובר על אוויר של וק. והוא עושה קו ימי. והשורוק. סוד, ירידת היתתה בעיניים, ואותיות אלה חוזרות לאותיות מי. ונקרא, ונגלה השם אלוקים. זה נקרא השלמת כלים. למה זה נקרא אלוקים? כי זה עדיין דין. לכאורה יש פה מחלוקת. אם כבר יש השלמת כלים, אז תקרא לזה על שם הגדלות. איך גדלות נקראת? הוויה. ועיבור וקטנות נקרא אלוקים. השלמת כלים זה נופל באמצע. זה בין לבין, זה לכאורה גדלות. אז למה אתה קורא לזה אלוקים? זאת אומרת, זה אלוקים שלם. בקטנות זה מיד אלוקים, בגדלות זה עדיין דינים, אז זה אלוקים שלם. זה איזושהי המתקה, אבל זה גם מקום מסוכן. כי אותה גדלות של השלמת כלים שמקבלים, אם לוקחים את הגדלות הזאת לקו אמצעי, למסר דחירים, כשנראה עוד מעט, אז הגדלות הזאת היא גדלות טובה. אבל אם לא, זה הופך להיות אלוהים אחרים. לכן דווקא במקום הזה, זה הסכנה הכי גדולה. קטן, לא כל כך מסוכן. אבל אנחנו לא יכולים להישאר קטנים. לכאורה נשאר קטנים, אפשר לשלוט על הקטן, אבל אם נותנים לו לגדול, אז זה מתחיל להיות מסוכן. מצד שני, אם לא נותנים לו לגדול, זה גם מסוכן. אבל הוא לא בא לעולם להישאר קטן. מה עושים? אין ברירה, מסתכנים. אנחנו אומרים שגם בטבע, הילד גדל. אם הוא גדל, הוא חושב שהוא כבר יודע יותר טוב מהאורים שלו.
איך כותב אדמו"ר ויפסצנה? שזה עיקר הבעיה בעולם, שהבנים הם גאוותנים. דהיינו חושבים שהם יודעים יותר מההורים שלהם. ואז הם לא רוצים להיות ממושמעים. וכל אחד יכול לזכור את עצמו. איך הוא חושב? טוב, ההורים שלי מדור קודם, הם לא מבינים ממש את העניינים. ובכל זאת אנחנו צריכים להבין שאם התורה ציוותה עלינו כיבוד הורים, גם מבחינה גשמית, זה אימון שמדריך אותנו לנקודה הזאת לא ליפול. לא ליפול ולא לבעוד ולא לבגוד. ברעיון שיש לנו כוח של אמונה שמחזיק אותנו מלמעלה, שזה כיבוד הורים. שזה נקרא אריכות ימים. מדרגת החוכמה לא יכולה להתקבל בלי אמונה. אתה רוצה גדלות, אתה תקבל חוכמה בלי קשר של מוסר, של שמה בלי מוסר אביך ואל תתרש תורת אמך. בלי זה, החוכמה שלך תלך לאלוהים אחרים. לכן כל כך חשוב, כיבוד הורים. זה במצב של אל. ונגלה השם אלוקים, אמנם סתימה, משמע, שאז נמצא אור החוכמה בלי חסד. ואינו יכול להעיר. לכאורה יש חוכמה במדרגה של שלמת כלים. אבל מה הכוח במצב הזה שלמרות שיש אור, הוא לא יעיר? מה זאת אומרת? יש לך חוכמה גדולה ואתה לא תאמר אותה. למה? כי אתה רואה שאתה אומר אותה רק כדי להתגדל. אתה אומר אותה רק בשביל עצמך. אתה לא אומר אותה באמת בשביל הכלל. ועושות קו שמאל. אז עד לפה השלמת כלים. מה יש לו הבא? בסדר, יש לי גדלות, יש לי אור. מה אני אעשה איתו עכשיו? קודם כל תסכים לוותר עליו. תסכים להיות כמו ביום הכיפורים, יש אור גדול ואני מוותר עליו, להיות מבחינת מנולה, שאתה נועל את כל האור הגדול הזה, את כל הגדלות העצמית שלך, את כל הגאווה. אחר כך החריק. חריק. שאתה מסר את זה מבחינה א', המוציא וק בלי ראש. והוא בכל מקום מבחינת זירנפין של אותה המדרגה. ובחינת קו אמצעי. הרי שיש בכל אחד מיעוט מיוחד, המכונה זריעה. מה זה בכל אחד? בכל אחד הכוונה היא בחולם, שורוק וחיריק. שזה מכונה זריעה. ונבחנים לג' זריעות. חולם שרוק וחיריק. אומרים שהם מתחברים זה בזה, על ידי קו אמצעי שהוא סוד החיריק, שהיא עזרה השלישית, המייחד השרוק והחולם, שהם קו ימין וקו שמאל, זה בזה. נמצאים כולם, נשלמים זה מזה. דהיינו, גם החולם, גם השרוק וגם החיריק, כל אחד מהם יש לו את כל ההבחנות. אז מה היה ההבדל ביניהם? כל אחד יש עצם בהתגלות. ומהירים כאחד. ואז נבחנים כבין מיעוטים שבהם לבחינת קשרים. מתי אם כך הם יקראו קשרים? כשהם נשלמים זה מזה. ואז מהירים כאחד. איך זה קורה? על ידי קו האמצעי. שהוא מייחד את השורוק והחולם. צריך לומר, והחיריק. אז הם נקראים קשרים, שעל ידי מתקשרים גימל הקווים זה בזה, כאילו לא השורוק. לא יצא היוד מהאוויר. דיין לא הייתה השלמת כלים, אם לא היה שורוק. שמאירה את ההשתוקקות והרצון הגדול, לכן שורוק מאיר בתוך האות, בעצם מאיר את החיסרון וההשתוקקות הגדולה. ואם לא היה, הקשר לא הייתה יוצאת בנקודת החולם, שהוא קו ימין. והיה נשאר בחסדים בלי חוכמה. מה הוא היה אומר? מה זה חולם? ברוך השם אני נושם, לא צריך כלום. קיים הלכות, ככה טוב לי. זה מדרגה גם, אבל אסור להישאר שם. ולולא נקודת אחרי, כמייחד השורוק והחולם הזה בזה, לא היה יכול השורוק להעיר מטעם חוסר חסדים. ועל ידי אחת המסר דחריק, את האיחוד של החולם והשורוק זה בזה. השיג גם הוא בחינת ראש בכל אותו השיעור שגרם להאיר את החולם והשורוק.
הרי שכולם נקשרים זה בזה. ואם היה נפרד איזה קשר, היה מסתלק הערת כולם. זה מאוד חשוב. למה? כי לעתים אנחנו לא רואים את הקשר. אנחנו לא רואים איפה החולם פה. לא רואים איפה העירה, לא רואים את הנקודה הפנימית. אבל אם היא לא הייתה קיימת, אז הקשר היה נפסק. לכן צריכים לדאוג. לפעמים זה לא נראה לנו כל כך חשוב, כל מיני דברים, כמו למשל חולם, שזה כמו הסתפקות במועט. אם אין את התיקון הזה, ואתה תחכה רק שיהיה לך הרבה, כמו שתרגיש את עצמך מאוד, שזה בשורוק, זה לא מספיק. או שאם רק תרגיש את עצמך מאוד, או הפוך, שתהיה מסתפק במועט, אבל לא תרגיש את הישות שלך, זה לא מספיק. הקשרים תלויים זה בזה. אם אין את כולם, הכל נפסק. ולפיכך נבחנים לג' קשרים. באופן שג' בחינות קומות של האור שבהם נבחנות לג' פרקים שבכל אחד מן הזרועות והירך חיים וג' בחינת מסכים שבהם שהם מקשרים האורות זה בזה ומשלימים אותם לערכי אחד כנל הן נבחנות לג' קשרים אשר הראשון עושות חולם, והאמצעי עושות שרוק, והתחתון עושות חיריק כמבואה. אז אם ככה דיברנו על ג' קשרים, הם לא הספירות, הם סוג הקשרים. וזה אמרו. יש חשיבות גדולה לקשרים, כי הספירות הם כמו פרטים, כל אחד מהם מצד עצמו. רק איך קושרים ביניהם, יש לזה חשיבות גדולה. כי הרבה אורות, אבל בלי קשר ביניהם, הרבה רצונות בלי קשר ביניהם, זה הופך להיות צד של הסתרה. כן. שאלה טובה של חנן, איך המיעוט הופך להיות לקשר? התשובה היא, שאם לכל אחד יש מיעוט, והוא נצרך לחברו, ואת המיעוט הזה הוא נותן בשביל הקשר, ולא בשביל הילדה, אז זה הופך להיות לקשר. אם חסר לי עכשיו אוכל, ולך יש אוכל. בלי אין מה לאכול, ולך יש כיכר לחם. ואני בא אליך ואומר לך, יוחנן חברי, אני רעב. זה יכול לייצר בינינו קשר שאתה תיתן לי. ואם אתה אומר, ואני צמא, ולי יש מים, אומר לך, עד רבה, בוא, אתה תשים את הלחם על השולחן, תשים את המים על השולחן, אני אתן לך משלי, אתה תיתן לך לי משלך, או יותר טוב, אתה תיתן על השולחן שהוא היחד שלנו, שהוא המזבח. אתה תיתן על השולחן את שלך, אני אתן על השולחן את שלי, וכל אחד ייקח מה שהוא צריך מהשולחן. ואז יוצר קשר. אבל אם אין לי מיעוט, אין לי מה לבקש ממך, אני לא צריך אותך. אני שלם לבד, בגאוותי. לכן, הבעת החיסרון כלפי השני, היכולת להגיד את החיסרון שלי כלפי החבר, זה אם זה בא לה ביחד, ולא כאילה רק לנצל אותו, זה אחד מהאפשרויות לייצר קשרים. לכן המיעוט יוצר קשר כאשר יש אחדות. אבל אם המיעוט לא בא כדי לייצר קשר, לא בא ליחד, אז הוא לא הופך להיות לקשר, הופך להיות דווקא לפירוד. הופך להיות להיללה ודרישה והאשמה. וזה אמרו. אני קורא בעמוד סמר דלת תורבט, ומיד אנחנו עוברים לעמוד סמר חיים. וזה אמרו דעה בדרוע ימינה תלת קישרין. אבל קישר אחד באמצעית הדעי הוא רב, ויהיו אחור. כי ג' הקשרים הם חולם, שורוק וחיריק. והאמצעי ביניהם בתהליך הוא השורוק. שהוא רב. מה זה רב? גדול. שהוא נותן באמת את גדלות המדרגה ואת ההחשבה העצמית. הגדול של האחד הוא לכאורה הקטן של השני. כי אם חברי גדול במשהו, אז אני קטן בו אם את זה מה שהוא נותן ליחד. האם אני יכול לכבד אותו? האם אני יכול למצוא את המקום הזה שהוא גדול ולכבד אותו? או שאני רוצה להראות את המקום של הגדול שלי כדי להקטין אותו? הכבוד ההדדי
הוא האפשרות להחשיב את המקום של האחר. שאתה תיתן את החשיבות של המקום של הגדלות שלו. אתה צריך לחפש את המקום של הגדלות שלו. אם אתה תהיה עסוק בגדלות שלך, יהיה לך מאוד קשה לראות את הגדלות שלו. רק דרך החולם שלך, אתה יכול לראות את השורוק של חברך. כי כל עוד שהוא בלי חסדים, אינו יכול להעיר. זה שכותב, וחד יתקן כולה, שתקחו כולה ביתה, לקיימה קרא דכתיב, אחוריהם ביתה. דיינו בשעה שכל גימל הנקודות, כל המשורות וחריק מתחברים יחד. שעל ידי הקומה יוצאת על מזר הדחריק מתחברים, החולם והשורוק והחריק יחד, יחדיו, וכל הגימל נראים כאחד, כי גם השורוק, מה? על מסך דחריק מתחברים, החולם והשורוק יחדיו, יחד עם החריק, לא לבד. שלושתם יחד. קראנו את זה בעמוד הקודם. וכל הגימל מהירים כאחד. אתה רואה? כל הגימל מהירים כאחד. כי גם השורוק שעושות קשר האמצע שהיה באחור, ולא היה מהיר, נמצא אתה ששב להיות בחינת פנים. כלומר, שחוזר להעיר. מי זה השורוק? זה הגאווה. גם הוא חוזר להעיר. כלומר, שחוזר להעיר מחמת שנכלל בחסדים שבחולם. אם לא היה מסכים הגאוותן לקבל את החסדים, את האפשרות לבטל את עצמו, כמו בחולם, להוריד את האלה מתחת למדרגה, שישאר רק עם מי שזה מדרגת השפעה, לא יכול היה להתחבר. וזה הסיפור כתוב, וכל אחוריהם ביתה, שסובב על קשר אמצעי, שבכל אחד מן הזרועות והערכיים שהיו מבחינת אחוריים, שפירושו בלתי מהירים. חזרו על ידי איחוד קו אמצעי, להיות פנים ולהעיר. תראו איזה יופי, בעל הסולם, קשר את זה, וזה שכותב. כל כישורים כולה התחזן במשר רבי אלי נפקין לבר וכולי, לא חשבי כבני רחל בלה. כי בית הקשרים חולם וחיריק, שבהם נמשכים, בני רחל ולאה, אפילו מטרם ייחודם, אפילו בטרם ייחודם זה בזה, גם כן מהירים. שזה קו ימין וקו אמצע. אלא בבחינת דבק. ולפי אחר ייחודם זה בזה, הם שווים עם עברי הגוף. אבל קשרים האמצעים, שמטרם ייחוד היו חשוכים לגמרי בלי אור, לכן, אחר ייחודם זה בזה שחזרו לבחינת פנים, מכל מקום נשארו בולטים לחוץ מעברי הגוף. מי הקשרים האמצעים? שעוד ניכר בהם שהם אחוריים, לראות שהם בחינת בני השפחות, שיזהרו בהם. תמיד, לא ליפול לגאווה. שאף על פי שהם במניין י"ב, כלומר שזולתם לא היה גר, בבית הקווים ממשיכים החולם והחריק, אם כל זה אינם כל כך חשובים, כמו החולם והחריק שבזרועות וערכן, שהם בני רחל ולאה, מטעם שהם היו מטרם האיחוד, חשכים לגמרי, והדין היה רוב אצלם. זה קצת קשה לשמוע שחלק מהבנים, חלק מהשבטים, פחות חשובים מאחרים. אבל רק באופן פרטי. כאשר מסתכלים על כלל המדרגה, חייב אותם. אז הם לא פחות חשובים, מבחינה זאת של היחד, אבל באופן פרטי הם פחות חשובים. מכיוון שהפרטיות שלהם שעומדת לבדה היא לא שייכת לקדושה. אבל
כאשר הם עומדים יחד כדי לחבר בין כולם, אז הם שייכים ממש לקדושה. לפעמים צד הרע מחבר. זה כמו בני השפחות. זה השורש של זה. וזה שכותב דבר אחר. אלינו נרבה. דכל שרקיש רינת לי בעניינם. כי זו לאותם לא היה גר בבית הקשרים, חולם, שבכל אחד מהזרות דייר אחד. הרי שכל שאר הקשרים נוסעים ומהירים בכוח אלו עדה לקשרי האחוריים. וזה שכותב, ואילן נטלין לא. שדלת קשרי האחוריים נוסעים את שאר הקשרים. כלומר שמהירים בהם מבחינת גם. וזולתם, זולת הקשרים, היו כולם נופלים לבחינת רק. הרי שנוסעים את כולם, אותם קשרים, צד אחד נוסעים אותם, צד אחד הם לא הכי חשובים. אם הקשרים האלה לא היו עומדים, אם בני השפחות האלה לא היו באים מיעקב, אז הם לא היו יכולים לבוא ליחד הזה. הם בפני עצמם היו יוצאים גויים. אבל היות ובאו בבחינת יעקב, הם יוצרים את הקשרים, ובוודאי זו מדרגה גבוהה. מאמר נוסף, שנלמד היום, מאמר וירא השם, כיסנו עליה. עוד קופם זית. והיה רשם כיסנו עליה בגומן. רבי אלעזר פתח, מושיבי עקרת הבית, הם אמנים שמחה. הללויה. מושיבי עקרת הבית, דה רחל. די יקרא דבטה. הם אמנים שמחה, דה עליה. והיה רשם כיסנו עליה. רבי אלעזר פתח, מושיבי עקרת הבית, הם אמנים שמחה, הללויה. מושיבי עקרת הבית זוהי רחל, שהיא העיקר שבבית. הם אמנים שמחה, זוהי לאה, שהולידה 6 בנים ובת אחת. היא נקראת הם אמנים. ואפשר גם לחלק אותם לרחל בחינת שבת ולאה יום טוב. דה למדרגת נשמה שהיא בחינת לאה. ושמחת בחגיך, ששמחה הם אבנים שמחה שייך למדרגת לאה, למדרגת חסדים מחוסים, שהחוכמה, הרצון העצמי לא מתגלה שם. שזה נקרא יום טוב, מדרגת יסוד, מדרגת אבא ואמא, מדרגת חוכמה, היא מדרגת שבת, שזה נקרא עונג. וזה בא רק אצל עקרת הבית, שהיא העיקר שבבית. כי הבית, שזה ליבו של אדם, העיקר הוא העונג, הרצון העצמי, שזה צריך שורוק. קרוף ממחד. דבר אחר, מושיבי עקרת הבית, דה שמיטה. די עיקר. די אלמה, עלי דבר, אם אבל נצמחה די יובלה. דכל חדו, דכל חדווה, דכל לא אלמין, באיטליה. והיקרא, כלל הדכל ההוא בגין דהי כליל כולה ברז הקדישה, ועל דה סיומה דקרא, הללויה. קופי מוחד. דבר אחר, מושיבי עקרת הבית. זוהי שמיטה. זה עקרת הבית. אז מה יותר חשוב מכך? שמיטה לכאורה יותר חשוב, היא יותר עיקרית מאשר יובל. לכאורה, היה יכול להידמות שהשמיטה זה פרטים והיובל זה כלל. וודאי שהכלל חשוב מהפרטים. מכיוון ששבע שנות שמיטה זה בחינת יובל.
אז לכאורה הם פרטים שמגלים את הכלל. ואז למה הפרטים יותר חשובים? למה שמיטה יותר חשובה מי עובד? אלא כשהשמיטה מתגלה, אבל איך להגיד? כאשר יש את הפרטים מצד עצמם, אז הם פחות חשובים מאשר הכלל. כשמתגלה הכלל, בלי הפרטים הוא פחות גבוה מאשר כאשר הוא מתחבר עם הפרטים. כמו גוף. אנחנו עובדים עם הגוף כדי להשיג את מדרגת הנשמה. ואז העבודה עם השמיטה, העבודה עם השמיטה, נותנת את האפשרות ליובל. אבל אז היובל צריך לקבל על עצמו את השמיטה, שישתמש ביובל בשביל השמיטה, ורק אז החיבור בין יובל לשמיטה ייתן את הכוח הגדול, כי אז צריך את השמיטה. זה כמו איש ואישה. איש יכול להגיע למדרגת נשמה. כאשר הוא עם האישה, לכאורה מה, הגוף, האישה יקר את הבית? אז תעבוד לבד עם הקדוש ברוך הוא, היא לא יכולה. חייב את האיש קודם. זה כמו ירושלים וציון. מי יותר חשוב? ציון או ירושלים? לכאורה עובדים ירושלים כדי להגיע לציון, כי מציון תצא תורה. אבל דבר השם ירושלים, שירושלים לכאורה היא עקרת הבית, היא רחל. וציון זה יוסף. ציון זה מדרגה של כמו יום טוב. לכן צריך תמיד לראות שיש לנו שלושה שלבים. עובדים עם החיצוני כדי להגיע לפנימי, מגיעים לפנימי, משלימים אותו, ואחר כך באים לחיצון, ואז כשמחובר שניהם יחד, נשמה וגוף, אז זה המדרגה הגבוהה. אז אומר, עקרת הבית זו ישמיטה שהיא נוקמת הזירה, בין שהיא העיקר. כי עולם הזה מתנהג על ידה. הם הבנים, שמחה. זוהי יובל. זהו יובל. זכר, שהוא בינה. שכל שמחה בכל חדווה שבכל העולמות, בכל העולמות ביה, בה תלויה. במי בא? בשמחה, ביובל. ביובל. כי הנוגבת לזירנפין, אין לה מעצמה כלום. אלא מה שזירנפין מקבל מבינה. הוא משפיע אליה, ואז היא משפעת לכל העולמות. אבל שכל השמחה שבכל העולמות היה מביאה, מין בינה בא. צריך להתקשר לבינה. דהיינו מהחירות. אנשים מבלבלים חירות בחופש. והחופש הזה הוא סוג של הפקרות. כי רוצים את החופש בשמיטה, במקום את החופש ביובל. כי החירות האמיתית, שזה החופש, היא צריכה לבוא דווקא מתוך התבטלות עצמית. ולא מתוך שימוש בשמיטה, ברצון לקבל. כי איפה היא החירות? היא דווקא בלאה, בעולם המחוסה. אומרים, לא, בזה שאני אגלה את הרצון שלי ויעשה מה שבא לי, זה החופש. אומר, לא, שמיטה זה לא החופש. שמיטה זה לא החירות. היובל זה החירות. והיובל זה מדרגת בינה. לאה, עולם המחוסה. אתה רוצה חופש אמיתי? רוצה חירות? תוותר על עצמך. זה החירות האמיתית. והעולם תופס אחרת. הוא תופס שהשמיטה, דהיינו רחל, התענוג, הוא חושב שזה החירות. זה לא החירות. ומי שהולך לחירות, לפני שהשיג את העולם המחוסה, את הנסתר, זה כמו שרוצה את החופש, את התענוג האמיתי, בחיצוני, שלא בא מהפנימי. ואז הוא הולך לדבר חיצוני, שלא קשור לפנימי. ואז הוא הולך רק לתענוגות הגוף, וחושב שזה החירות האמיתית שלו. ואחר כך נכנס לדיכאון. העולם בדיכאון. למה? כי הולך לנקודה החיצונית. עברנו לעמוד סמכבב, והעיקרא, הוא נקרא זה, הוא כלל הכל. משום שזה כולל הכל בסוד הקדושה. שמיטה, כעונג, לפני חירות,
שווה הפקרות. ועל כן סיומו של הכתוב הוא, סליחה, דילגתי, כך זהו כלל הכל. משום שזה כולל הכל בסוד הקדושה, דהיינו, עולם הנסתר ועולם הנגלה. ועל כן סיומו של הכתוב הוא, הללויה, שהוא למעלה מכל השבחים שבתהילים. מה מכל השבחים שבתהילים? הללויה. הללויה. מה זה הללויה? הלל זה 65, שזה אדנה, שזה בחינת המלכות. ויה זה בחינת החסדים המחוסים, שזה החירות. החירות עם האדנה, כשיש וב שמקשר ביניהם. שזה וב החיבור, שזה הקשר, זה נקרא הללויה. זה השלמות. ולכן זה השבח הגדול ביותר, זה כמו שירה. קוף במתת. וירא השם כי שנואה עליה, וכי עמה היא שנואה. והיה בני שנואה, לאו בני מעל ינינו. וחזינן דחול ינון בני מעל. מי לאן נפקו? ואת אמרת כי שנואה עליה. אלא, ודאי יוב לה יהיו תדיר על מדית קסיה. וכל מי לא אליו, ויתגל ינינו. וגין כך יעקב יתקסיין מנאי כל עובד שואל איזה יופי זה למה הייתה שנועה? והיה רשם כי שנועה עליה למה? שואל למה היא שנועה? מי זולה? מי זולה? הנסתר למה תורת הנסתר כל כך שנועה? מה קרה? למה הפנימיות שנועה? אומר, הרי בני שנועה אינם בנים הגונים. ואנו רואים שכל בנים הטובים מלאה יצאו. ואתה אומר כי שנועה לאה. עם ישראל הם הנסתר. לעומת אומות העולם שהם הגלוי. ואתה רואה שהיהודים בעולם הם המובחרים. אז למה שונאים אותם? איך אתם שונאים את היהודים שהם הנסתר? הם הפנימיות ואתם שונאים אותם. למה הם שנואים עם, עם דווקא הטובים והגדולים יוצאים מהם? איך זה יכול להיות? הוא משיב. אלא ודאי יובל הוא תמיד עולם הנסתר. וכל דבריו אינם בגלוי. הוא אומר לא. הם באמת אהובים אבל מבפנים. רק לא יודעים לבטא את זה אז צועקים את זה בשנאה. משום זה נסתרו כל מעשיו מן יעקב, כלומר, שהייתה אליו באהבה נסתרת, שבגלוי הייתה כשנועה. לכן, אם מישהו שונא את היהודים, מה צריכים להגיד לו? גם אנחנו אוהבים אותך. אתה שונא אותי? גם אני אוהב אותך. אתה רק לא יודע לבטא את האהבה שלך, אלא בשנאה. כי זה טבעי ששונאים את הפנימיות. אבל תדעו לכם, יש נקודה יותר, אולי יותר עמוקה, הוא לא אומר לנו פה את הכל, אבל למה שונאים אותנו? כי לא משמשים אותנו, את היהודים. אם היו משמשים את היהודים, אז לא היו שונים, צריכים לגלות, להסכים באמונה שהנסתר הוא גדול מהנגלה. אם מסכימים באמונה, אז אפשר לקבל את לאה. אפשר לקבל את לאה ואת בני לאה. אפשר לקבל את הנסתר. אבל אם לא רוצים להאמין לזה, ורוצים להאמין רק לעולם הגלוי, אז מגיעים לדברים לא הגיוניים. רוצים, מגיעים להפקרות. למשהו שהוא חסר הגיון לחלוטין. ככה זה עובד. זה דווקא מאוד משמח ללמוד את זה היום. אותי זה מאוד משמח. הוא משיב אל עבדה יובל, הוא תמיד עולם הנסתר וכל דבר אבנם בגלוי, משום זה נסתרו כל מעשה מן יעקב. כלומר, שהייתה אליו באהבה נסתרת, שבגלוי הייתה נראית כסנועה. אדם שלאה היא בחינת מחזה ולמעלה דזירנפין, ששם בחינת אימא נקראת יובל, שהיא עולם הנסתר, ועל כן כל ענייניו היו בסתר. קופנו.
קופנון תחזי. על מטתה בהתגלה היו, והוא שירות הדחולה לסלקה בדרגוי. כמו דחוכמה אלה הוא שירות הדחולה. החינם היא על מטתה, חוכמה היו, והיא שירות הדחולה. ובגין כך, קרנן אתה. בגין היו שמיטה והתגלה. בואו רואה. עולם התחתון שהוא רחל, נוקבד יזירנפין, הוא בגלוי. והוא התחלת הכל לעלות במדרגה. במדרגות. כמו שחומה אלה עדיין, חומה דרך רמפין, הוא התחלת הכל ממעלה למטה. כן, עולם התחתון הוא חוכמה, והוא התחלת הכל ממטה למעלה, ומשום זה קורה, אבל מה זה ממטה למעלה? ממטה למעלה, זה לא ממעלה למטה. מה זה ממטה למעלה? זאת אומרת שבגלוי, בשמיטה, בגלוי הראשון, מה צריך לומר? אני מטה בחשיבות. והמעציל, דיינו הסודות שנתנו לי את התורה, הם מעלה בחשיבות. כך צריך להתנהג בשמיטה בהתחלה, בגלוי. שאומר, בגלוי, הגלוי אומר, אני מטה בחשיבות, ועולם הנסתר הוא מעלה בחשיבות. מי שלומד גמרא, מה צריך להגיד? הגמרא, אם מטה בחשיבות, לומד, תורת הנסתר שהיא מעלה בחשיבות. אני לא יכול להשיג אותה כרגע, אבל קודם כל אני צריך להסכים שאת השלמות אני לא גלה מיד בשמיטה. אלא אני קודם כל צריך להגיע ליובל. קודם כל לאה. אי אפשר לקבל את רחל לפני לאה, אבל אני עבדתי בשביל רחל, נכון? עבדתי בשביל רחל, ולמרות שאתה לא יודע, אתה צריך להשיג קודם את הנסתר. וכשזה יתגלה לך, אם אתה באמת תעבוד, וזה יתגלה לך, אחר כך אתה בשבעת ימי המשתה, כמו שלמדת בשיעור הקודם, אתה תשיג את לאה, את הנסתר. ואז תקבל את רחל. פירוש, שהחסדים שבה מתגלים בהערת חוכמה, בסוד, היהודה יוצאת מהביר וישתה אירו. ואז נקראתנו כבר דזירת ממשם שמיטה. זה שכותב בדין דיור שמיטה והתגליה. קופנו א'. ועל מה ילד יהיו יובלה? קרינה הוא. תכון מילוי בהתכעס יעינו. ורז את דמילה דליה, דכתיב וישכב אימא בלילה. הוא. ועל דה כתיב, ועבד הלוי הוא. בגין להמשכה, מיני ביחה לחולה. הוא על מה ילד יתכעסיה תדיר. ויעקב במה יתכעסיה? שלא ידבק ברעותי, אלא במה דיתגליה, ורז עדה, תכתיב ודבק באשתו. בעולם העליון שהוא יובל, דיינו לאה, הנמשכת מאמא. אנו קוראים הוא. שכל דבריו, כאילו אומרים, הוא יובל. אז למה קוראים הוא? שכל דבריו באסתרן. כי המילה הוא רומזת על עולם הנסתר. בסוד הדבר, כי בלאה כתוב, ואמרנו לעמוד צנחי, וישכב עימה בלילה הוא. ועל כן כתוב ועבד הלוי הוא. ועבד הלוי הוא. נכון? ועבד הלוי הוא. שהלוי עובד כדי להמשיך ברכות ממנו, מן הוא, מהנסתר, לכל העולמות. הוא עולם העליון הנעלם תמיד, ויעקב לא נדבק ברצון אלא במה שמגולה. וסוד שכתוב ודבק באשתו. פירוש. שהוא הטעם שהכתוב אומר, על כן יעזוב איש את אביו ואמו. מטעם שמבחינת עולם הנסתר, ודבק באשתו שהוא עולם הנגלה. אם כך, אז צריך לעזוב את הנסתר, ולדבוק בעולם הנגלה. אולי לפי זה היינו צריכים להבין. שיעזוב איש את אביו ואמו. שם המבים האלין שלו הם עולם הנסתר, וידבק בעולם הנגלה. צריך לומר שזה ירידה לעולם הזה. אז
אם הוא נדבק בעולם הנגלה, היה צריך לדבק ברחל, ולא בלאה. קוף נון ב', תכף נראה מה זה אומר. והיה הרשם כסנוע עליה. מאחד עשני, ברנש, הר ינדי אימי, והתייחד ברנש עם אימי בכל אתר. ולא התחשש והייתה. בן מתייחד עם אמו, וכולה התכסה מיעקב, דל מילה, לה התגל הכלל. והיה הרשם כסנוע עליה, מטעם, שנמשכת מאים הכנל, מבינה. וכאן נשמע שהאדם שונא את העריות מצד אמו. משום שאמו הוא סוד עולם הנסתר, שנאמר עליו, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו. כאן נזכר עליי. הוא מתייחד האדם בכל מקום עם אמו. ואין לו חושש לאיסור ייחוד. למה? כי ודאי, קודם כל, ודאי אמו היא עולם הנסתר. וכן אמרו הבן, מתייחד עם אמו, ועל כן הכל נעלם מיעקב. כי עולם העליון שהוא לאה, נמשך מאמא, לא נגלה כלל. אז עד כה הבנו, בהרחבה יתרה, את האימהות. וקודם כל צריך להתעסק עם הנגלה, ולא עם הנסתר. זה כמו שאתה קודם רואה את חברך, רק כל השאלה היא איך מתעסקים בנגלה. זה שמתעסקים בנגלה קודם הנסתר, זה ודאי. כי איך מתעסקים בנגלה קודם הנסתר, זו שאלה. ואומר, רק ממטה למעלה ולא ממעלה למטה. שאתה צריך על ידי העסק בנגלה לנסות להשיג את הנסתר, כמו להשיג את הראש לפני הגוף, להשיג את הפנימיות לפני החיצוניות. להשיג את התפיסה השלמה, את ההשקפה השלמה, לפני הביטוי שלה בחוץ. שאלות חזרה. למדנו שני מאמרים היום, הם קשורים כמובן. מאמר בעל קישרין ומאמר ויהר כסנוע עליה. שאלות, שאלה ראשונה. מה תפקיד בני השפחות במארג של י"ב השבטים? או כיצד זה מתבטא? שאלה שנייה. מה הקשר בין ג' הזריות, חולם, שורוק וחיריק, לבחינת הקשרים, בין האיברים. שאלה שלישית, מדוע אם היה מסתלק איזה קשר היה מסתלק יערת כולם? מדוע המסך דחיריק הוא המייצר את הקשר בין כל ג' המיעוטים, חולם, שורוק וחיריק, והופך אותם לקשרים? שאלה חמישית. מה ההבדל בין עקרת הבית לאם הבנים מצד צורת השמחה? שאלה שישית, מאיכן אנו לומדים שאם מבקש את התענוג הנגלה טרם השיג
את בחינת הנסתר, יוצרת הפקרות. ואגב כך הסבר, מהי חירות אמיתית, ובמה נראה שהעולם טועה בזה. שלשבית, מדוע לאה הייתה שנועה? שלכאורה זה סותר את האמת, שהרי בני שנועה אינם בנים הגונים, ובני לאה בנים הגונים היו. מה זה מלמדנו על היחס בין אומות העולם ליהדות? טוב, עד כאן היום, תודה רבה.